קודם כל ממקימי קיבוץ תל עמל, שנקרא היום ניר דוד. בוגר בית ספר תחכימוני בתל אביב, בוגר מקווה, הצטרף לשומר הצעיר, היה בקיא מאוד בתנ"ך, אני זוכר, הוא שאל אותי פעם, כמה שקלו השערות של אבשלום? כי אמרתי לו שגם אני מתעניין בתנ"ך. הייתה שאלה מפתיעה. הוא היה חבר ההגנה, היה נוטר, היה שומר שדות, היה בפוש של וינגייט, והתגייס לפלמ"ח. אברהם יופה, כשהקים את גולני, אני חושב בהתחלה את גדוד 12 אם אני לא טועה, ביקש, הוא היה בפלמ"ח, הוא היה המדריך הגדודי של הגדוד הראשון, עמנואל. גמר קורס קצינים בג'וארה. ואברהם יופה ביקש שיצרפו אותו לגולני. כמובן שהוא הגיע לגולני והיה מ"פ. ולחם בג'נין ולחם במוקייבלה, שעכשיו שם הרגו את הבחור הזה מגן נר. לחם בנצרת, היה מפקד, קודם כל מאוד מקובל, מאוד אהוב, מאוד נועז ולוחם רציני. במבצע חורב, כשהגולני ירד לנגב, מבצע חורב היה מבצע בפיקודו של יגאל אלון, והמטרה שלו הייתה להיכנס לסיני ולסגור את דרך הנסיגה של המצרים מעזה. והכוחות של הפלמ"ח ועוד יחידות, אני יודע מה, הגדוד, מי זה היה שם, הצרפתי, ועוד יחידות שריון, נכנסו דרך ניצנה, אבו עגלה לכיוון אל-עריש, ועל גדוד 12 הוטלה המשימה לחדור לתוך רצועת עזה, להתיישב במשלט מעל רפיח, ולמשוך את כל האש של הכוחות המצריים, לחסום את דרך הנסיגה דרומה, ברצועה, לשלוט על הכביש, לחסום את דרך הנסיגה המצרית, ולמשוך את כל האש שלהם כהטיה לתנועה הגדולה הזאת לתוך סיני. מה שהיה צריך זה לחדור בלילה, להחזיק במשלט כל היום, ובלילה שלאחריו לסגת. כי זו הייתה הטיה, למעשה. אברהם יופה, שהיה מח"ט, החליט להטיל את המשימה על הסמג"ד, עמנואל ברשי, שהוא יפקד על המבצע הזה, ואת המג"ד הוא שלח, אני לא יודע לאן. על כל פנים, המג"ד כמובן, כמו שאני יודע, ניסה לדרוש שיתנו לו לפקד על הגדוד במבצע הזה. אני חושב, עניות דעתי, שאברהם שמח על עמנואל יותר מאשר על אהלן, מפקד הגדוד, ולכן הוא החליט למנות אותו לפקד על המשימה הזאת. מה שקרה זה שירדו גשמים קשים מאוד. הכוח הגיע למשלט שהוא היה צריך להחזיק בו, אבל כל דרג א', כל התגבור של התחמושת ושל הנשק היותר כבד, נתקע בבוץ ולא הגיע. והם קיבלו שם התקפות נגד נוראיות של הצבא המצרי, כולל שריוניות עם להביורים, שזה היה דבר חדש שלא הכירו בכלל.
והכוח בפיקודו של עמנואל החזיק במוצב עד שנגמרה להם התחמושת, ועד שהנשק התמלא בבוץ ולא אפשר היה להפעיל אותו. ואז לקראת אחר הצהריים, ובגלל זה הוא קרא לספר לכבות את השמש, כי הבעיה הייתה להגיע לחושך בשביל הסגת, לקראת אחר הצהריים הוא נתן פקודת נסיגה, עמנואל, לכוח, כי הם כבר לא הצליחו להחזיק מעמד שם, ובמהלך הנסיגה הוא נפגע מפגז של תותח ונהרג. סיפרו שהוא נהרג בזמן שהוא נסע פצוע על שכמו. אני רק לא יודע אם זה סיפור או אמת. ואחר כך אברהם דאג שגופתו תגיע לקיבוץ ושיקבר בקיבוץ. וככה זה נגמר. ואז את מחנה ג'וליס קראו על שמו. הוא היה בחור מאוד מאוד גבוה, רחב כתפיים, חזק, ופעם שבאתי לבקר אותו, מצאתי אותו מנקה כיורים ואסלות, והוא היה פלח, עבד בפלחה. חרש בשדות וזרע, ואני שאלתי אותו מה זה, אז הוא אומר לי, בקיבוץ גם את זה צריך לעשות. ויש תור, אז תורך לעשות את זה. זה מכובד כמו כל דבר אחר. הוא היה מאוד מאוד אהוב בקיבוץ. קראו לו ברשי, לא קראו לו בשמו הפרטי. מה עוד אני זוכר? בדרך לדגניה, בדרך לגיוס לפלמ"ח, עברתי דרכו, דרך תל עמל. הייתה לי בעיה, אני הייתי בן 16. הייתי צריך, אחרים כבר ישנו, אני לא ישנתי, אבל גם אני צריך להיראות גדול. אז גידלתי שפם, שיראו אני בא אליו, הוא אומר לי, תגיד לי, לא התרחצת היום? אני אומר לו, מה זה? ברור שהתרחצתי היום. אז הוא אומר לי, אז מה הלכלוך הזה מתחת לשפם? לאף. רוץ, תוריד את זה. בזה נגמר הסיפור עם השפם שלי. וכשבאתי לדגניה, כמובן, הלכתי לעבוד ברפת, ואחרי כמה זמן התברר לי שבני המשק, בני הקיבוץ, לא עובדים בשבתות ברפת. ואני כל שבת עובד. אז שאלתי את מרכז הרפת, למה הם לא עובדים בשבת? אז הוא אמר לי, יש כלל בדגניה, שילדים מתחת לגיל 17 לא עובדים בשבתות. ואז הבנתי שאני נראה מספיק מבוגר גם בלי השפם. את יפה